שלום לכולם. ברשותכם אנחנו נתחיל. אנחנו לעשות כאן סקירה מהירה של 45 דקות על הספרייה הזאת שנקראת AngularJS. נספיק לגלח ככה את השכבה הראשונה ולהבין מה התפקיד של הדבר הזה בתוך כל העולם החדש ולמה הוא באמת שינה את הפיתוח לסביבת האינטרנט בכל רחבי העולם בצורה שהיא חסרת תקדים מבחינת אימוץ של טכנולוגיה, ספרייה, JavaScript או דברים מהסוג הזה. ונראה איך אנגולר עוזר לנו בעצם להצליח להתרכז באפליקציה שלנו, בביזנס לוג'יק שלנו, בפרונט-אנד שלנו, בחוויית משתמש, ועוזר לנו להיפטר מכל התקסים וכל הקורבנות שהיינו צריכים להקריב לפני זה בסביבות חלשות יותר. שמי ירון ביטון, אני מחברת מיסטר ביט, חברה שמתמחה בעולם הזה של פיתוח בעולם הפרונט-אנד. אז קצת רקע. אז עולם הפיתוח לאינטרנט באמת השתנה. אם פעם היינו משתמשים ב-HTML, CSS כדי לבנות מסמכים, וקצת JavaScript כדי לשים פה איזה כפתור, ופה לעשות איזה אנימציה נחמדה של משהו זז, או אולי לשלוח קצת Ajax, או דברים מהסוג הזה, העולם בעצם השתנה. היום משתמשים בטכנולוגיות האלה, HTML, CSS ו-JavaScript, כדי לפתח אפליקציות מלאות, פרונט-אנד מלא, צד השרת שלנו הולך ונהיה יותר מצומצם. אנחנו רואים הרבה מאוד ארגונים שהולכים לכיוון כזה שהסרבר סייד הוא נותן REST API, זה התפקיד שלו בחיים, והפרונט-אנד עושה את כל השאר. יש עדיין כמובן ביזנס לוג'יק בצד שרת ודברים מסוימים, אבל מי שיגיע להרצאה ב2:30 על פיירבייס, יראה, אני אדבר שם על אחד הטרנדים החזקים ביותר בעולם שנקראים No Server. זאת אומרת, כמעט, no server. אז לזה נתייחס בהמשך. פרויקט שהוא פרויקט רציני, מי שמכם נראה שיש כאן הרבה חבר'ה עם ניסיון וראו לא מעט קוד בחייהם, פיתוח של מערכת משמעותית באמצעות הכלים הישנים היא אסון. ניסיון לשחק object oriented ב-JavaScript ולעבוד עם אדום, וקשה מאוד, קשה מאוד לשמור על קוד בייס סביר, ולהגיע למצב שהדבר הזה מנגן. בלי כל הוורטיקלים של קרוס בראוזר וכל הדברים האלה שהם כאב ראש בפני עצמו, גם סתם לבנות מערכת שתעבוד רק בדפדפן אחד באמצעות הכלים הישנים, קשה. אנחנו צריכים MVC framework שיעזור שם, יש לא מעט MVC frameworks שנועדו לשם ועשו עבודה לא רעה, נוקאוט, אמבר, בקבון, לכולם היה תפקיד מאוד חשוב בהיסטוריה. יש עדיין ארגונים שעובדים איתם וכולי וזה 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 בסדר, אבל אנגולר באמת נתן אדג' אחד מעל הכל, גם מבחינה אובייקטיבית וגם מבחינת הכוח של גוגל מאחוריו. כמובן זה חלק מהמשחק. אנגולר זה ספרייה של גוגל, גוגל עומדת מאחוריה עם כל העוצמה שלה, וככה זה נראה. אז MVC באנגולר, יש לנו מודל, יש לנו view, יש לנו קונטרולר, כמו שאנחנו תמיד רגילים, אבל המודל באנגולר מקבל תפקיד מאוד מאוד משמעותי. המודל הוא זה שאחראי על התצוגה של הדברים, הוא אחראי על איך האפליקציה זזה ממקום למקום, אנחנו נראה לזה דוגמאות ונרגיש את זה. ה-view זה בעצם אותו טמפלייט שהיוזר רואה, אבל עם העזרה של אנגולר בעניין הזה. וקונטרולר, שתפקידו בעיקרון לבנות את הסקופ עבור ה-view. אנחנו נראה את הדבר הזה בקוד ונרגיש את זה. המאפיינים של אנגולר. אז אנגולר, JavaScript, MVC framework, מאוד עוזר להיפטר מכל הריטואלים והתקסים, ושיניתי את הדבר הזה במסך, אז אני אשים על זה on-change ויעדכן את הדבר הזה וישלח את זה לשרת, וכל התקסים האלה שאנחנו צריכים לעשות בכל אפליקציה, אנגולר לחלוטין פותר אותנו מהם. בצורה מאוד מאוד מוצלחת. זה פרויקט שהוא אופן סורס, סורסים מצוינים, מתועדים עם בדיקות מרשימות שאפשר ללמוד מהם הרבה על הנושא של טסטביליטי של אפליקיישנס. אנגולר זאת ספרייה עם דעה, היא באה עם דעה לאיך צריך לפתח, היא לא כמו בקבון שאומר הנה 1, 2, 3 כלים, תשתמש בהם איך שאתה רואה לנכון. אנגולר הולך על, בעניין הזה על דיזיין פאטרן של inversion of control, זאת אומרת, ממש אנגולר הוא זה ששולט בדברים ומפעיל אותי. כן? אם בבקבון היוזמה אצלי ואני משתמש בכלים של בקבון, באנגולר זה הפוך, אנגולר מפעיל אותי.
two-way binding, אחד היכולות המרשימות והיפות של אנגולר, לא המצאה של אנגולר, נוקאוט עשו את זה הכי יפה ראשונים, אמבר עשו את זה יפה, two-way data binding, כלומר, אם אני כותב איזה משהו במסך, אני רוצה את הדבר הזה מתעדכן במודל שלי באופן אוטומטי, בלי אירועי on-change שאני צריך לשים בעצמי, ובלי כל המשחק הזה. מאוד מאוד חזק. Dependency injection, אחד מהדברים שמאוד מאוד עוזרים פה באנגולר, ה-design pattern הזה שנקרא dependency injection, כלומר אני לא מתחייב לקלאס מסוים, אני לא מייצר C שווה ל-new cat ומתחייב ל-cat מסוים, אלא מקבל את השירותים האלה באמצעות injection. אני מבקש cat, אני מקבל cat. והחשיבות הגדולה של זה, זה כמובן בעולם של טסטביליות והיכולת להזריק מוקים ולעשות את כל הדברים האלה בצורה כזאת, או האפשרות להחליף ונדור של שירות מסוים בצורה קלה, מכיוון שהכל נעשה באמצעות הזרקה של תלויות. סינגל פייג', כל הנושא הזה של סינגל פייג' אפליקיישן, אני רוצה לבנות אתר שכשעוברים מדף לדף, אני לא מרענן את כל ה-HTML, זה היום הסטנדרט של חוויית משתמש, מי שמפתח היום מערכות חדשות שהן לא סינגל פייג' חוטא למשתמשים שלו, חוטא לאמת שמתרחשת, היום זה בהחלט אפשרי, קל לעשות את זה, וכמעט הכרחי בעולם של מובייל וכולי, להצליח לייצר אפליקציה שהיא סינגל פייג'. זה אומר HTML1 יורד, ואחר כך אם צריך להביא עוד חתיכות אז הן באות, או באג'קס, או שהן חלקם נמצאות שם מראש באמצעות הטמפלייט קש של אנגולר, ודברים שאולי עוד ניגע בהם. אנחנו נראה שה-HTMLים באנגולר הם מאוד דקלרטיביים, מאוד ברורים וקריאים, כאשר אנחנו נראה שזה קצת סתירה למה שלימדו אותנו. פעם היה נהוג לשים על הבטן אירוע on-click, ואז הגיע jQuery ואמר זה לא יפה, זה מערבב את ה-HTML, עם JavaScript, עם התנהגות, זה לא יפה. בקטע JavaScript אחר נתפוס אלמנט ונשים לו אירוע קליק כזה, כזה, כזה. היה בזה איזשהו היגיון שלא עמד במבחן המציאות, מכיוון שזה הפך את ה-HTML למשהו שאני בכלל לא יכול להבין ממנו כלום. בלי לסרוק את כל ה-JavaScript code שלי, אין לי מושג מה קורה בדף. אני לא יודע מה יש בדום, מה jQuery החליט להזריק לדום, אני לא יודע איזה איבנטים יש לי, באמצעות איזה סלקטורים שמו אותם, עולם שלם של כאב שנובע מהגישה הזאת. אנגולר מחזיר את הגלגל אחורה בעניין הזה, אנחנו נראה שבאנגולר אתה ממש שם על הכפתור on-click, לא משנה, ng-click של אנגולר, שמתאר מה הכפתור הזה עושה, כן? ושם אתה מפעיל בצורה ברורה את הפונקציה, נראה לזה, נתייחס לדבר הזה. באנגולר, בגלל שאנגולר מאוד מאוד מחובר לעתיד של הווב, בתור פט של גוגל, אז המחשבה היא כל הזמן קדימה, אנחנו נראה שלאנגולר יש קונספט שנקרא directives, קונספט סופר חשוב והכרחי, והוא בעצם מתאים בדיוק לסטנדרט שנקרא web components ששמענו עליו קודם. כן, סטנדרט שבו אני יכול להמציא אלמנטים חדשים בשפה, domain specific language, כן, אלמנטים שקשורים לעולם העסקי שלי ב-HTML שיפתחו ואני אעשה להם import ואני אעשה להם את כל מה שאני רוצה לעשות. יכולת נוספת שהיא חלק מה-ECMA הבא זה הנושא של object נקודה observe, היכולת לקבל התראות על שינויים באובייקט כאשר הם קורות. אז עדיין אין תמיכה בדבר הזה בעצם כמעט באף אחד מהבראוזרים, חוץ מקנרי, אבל אנגולר מוכן לזה. כלומר, המנגנון של אנגולר, שהוא מנגנון של dirty checking, שנבין אותו אחר כך, הוא מנגנון שמוכן לכיוון הזה של object נקודה observe. כל הגישה באנגולר היא גישה שבה לא עושים DOM manipulation בצורה מפורשת. לא תופסים איזה משהו בדום ועושים איתו דברים, וג'ייקוורי מאוד בנוי לזה. הסיבה להשתמש ב-jQuery זה כל מיני אנימציות שכבר יש לי מוכנים ואולי פלגינים שיש לי מוכנים לכל מיני דברים שפה האושר של jQuery אי אפשר לנצח אותו. לאנגולר יש כבר לא מעט פתרונות בעולם הזה, מי שמכיר UI Bootstrap, חבילה מאוד מאוד שימושית וחשובה שנותנת את כל ה-JavaScript component של Bootstrap כ-native Angular בלי jQuery. אולי נספיק להעיף על זה מבט,
כנראה שלא. אוקיי, אני מביא כאן את אנגולר ועוד איזה כמה דברים, וזה האפליקציה שלי. זאת אומרת, יש לי כאן את אנגולר, יש לי כאן מודול שנקרא אנגולר ראוט שאחראי לראוטינג, אנגולר ריסורס שנותן לי בעצם פתרון out of the box ל-REST API בסיסי מול שרת. מי שאגב עושה שימושים מתקדמים יותר בעניין של REST API, כדאי מאוד להסתכל על REST אנגולר, ספרייה סופר חזקה לעבודה עם REST API, מושלם, עם תמיכה ב-HRFים וכל מה, וסאב ריסורסס וכל מה שצריך. אנגולר קוקיז מאפשר לי לעבוד מול קוקיז בפשטות. אוקיי. מה יש לי עוד בדף HTML הזה? יש לי כאן תגית דיירקטיב שנקרא ng-app, והדיירקטיב הזה אומר שכל הדבר הזה הוא אנגולר אפליקיישן. אוקיי, אני יכול לשים את ה-ng-app הזה גם לאיזשהו div פנימי, ורק ה-div הזה הוא יהיה Angular application שלי. בדרך כלל אני אשים אותו, אם אני בונה אפליקציית Angular מ-0, אני אשים אותו ממש על ה-HTML. ה-div הנוסף שיש כאן זה ה-div הקונטיינר הזה, שיש עליו את ה-directive ng-view, ובעצם אליו מוזרקים הפרשיאלים. כלומר, כאשר אני עובר כאן בין about לבין monsters, אז בעצם ה-ng-view הוא זה שמקבל את התוכן הרלוונטי. אז זה האינדקס HTML היחיד שיש לי בפרויקט. בואו נסתכל מה עוד יש כאן בפרויקט. אז יש כאן תיקיית CSS, תיקיית image, תיקיית lib, שיש לי בתוכה את Angular, תיקיית partials, בתוכה אני אמצא את ה-about הזה למשל, ואת ה-monsters הזה למשל, ותיקיית JavaScript, שבתוכה חיים הקומפוננטות השונות שיש לי באפליקציית האנגולר. והקובץ הראשון שמעניין כאן זה הקובץ שנקרא app.js, אפשר להגיד שזה האנטרי פוינט שלי במידה מסוימת לאפליקציה. אני מגדיר את האפליקציה שנקראת my app, בהתאמה בעצם ל-ng app הזה שיש לי כאן. אני מגדיר תלויות של המודול הזה במודולים אחרים. למשל במודול של הקוקיז, של הראוט, של הריסורס, וגם ברכיבים השונים של האפליקציה שלי, כמו פילטרים, סרוויסס, דיירקטיבס וכולי. הדבר הבא שאני עושה כאן בשלב הזה, יש לי פונקציה שנקראת פונקציית הקונפיג. בפונקציית הקונפיג אני יכול לקנפג כל מיני דברים עוד לפני שהאפליקציה רצה. אחד הדברים שאני ארצה לקנפג זה את הראוט פרוביידר, ובעצם לתת לו את כל הראוטינג שלי. זה הסינגל פייג' ראוטינג שלי, כאן הוא נמצא. אם אני שולח עכשיו את ה-URL הזה לאיזה מישהו שבאימייל, הייתי רוצה שכשהוא ייכנס ל-URL הזה, הוא יגיע למקום הנכון, לטאב הנכון למעלה, ולאופציה הנכונה בתפריט למטה. אז UI router נותן תמיכה מצוינת לדבר הזה. עוד שאלות? כן. שאלה מצוינת. למעשה התשובה היא שמנועי חיפוש ואפליקציות AJAX באופן כללי לא מנגנים טוב. זאת אומרת, יש פה בעיה. מנועי חיפוש לא מריצים JavaScript, זה אומר שברגע שאני מביא את המידע שלי ב-AJAX, המידע הזה הוא לא חלק מהדף. הנושא הזה של הראוטינג הוא לא בעייתי בפני עצמו, מכיוון שאני יכול, ה-URLים האלה הם URLים אמיתיים. זאת אומרת, אם אני עכשיו, ה-URL הזה הוא URL אמיתי, נכון? אם אני עכשיו פותח כזה ובא לכאן, אני מגיע לכאן. זה לא בעייתי מבחינת מנועי חיפוש, אבל בכלל אפליקציות AJAX, שבהם הדאטה מגיע בצורה דינמית, הן בעייתיות. ויש לזה פתרונות, גם פתרונות שאפשר לייצר בבית, אבל בגלל שזה נושא מספיק מעניין, יש לא מעט ונדורים, למשל פרי-רנדר, שהן חבילות קומרשיאל שעושים את זה. בעצם הטריק הוא טריק מאוד פשוט, הוא טריק שאומר, בצד הסרבר, אני מזהה שמי שמבקש ממני את הדף, הוא לא בראוזר, אלא בוט, כן, הוא איזשהו ספיידר של מנוע חיפוש, ואני מגיש לו את ה-HTML מרונדר. איך אני מגיש לו את ה-HTML מרונדר? אני משתמש ב-Phantom.js, שזה מעין headless server כזה, כדי להריץ את ה-JavaScript, לעשות את כל ה-AJAX, לבנות כאילו דף בבראוזר וירטואלי, ולהחזיר את זה. עכשיו, כמובן שאני לא רוצה לעשות את זה כל פעם שבוט מדבר איתי, אז יש עניין של סנאפשוטים שאני שומר של הדבר הזה, ואז כשבוט פונה אליי, אני מגיש לו סנאפשוט מוכן של ה-HTML, שכל ה-AJAX וכל הדברים כבר רצו. וזה הפתרון לנושאים של SEO. ng-repeat מאפשר לי בעצם לשכפל, או Angular ישכפל את הדום אלמנט הזה שנקרא LI, ואת כל הילדים שלו וכל מה שקורה בתוכו, עבור כל אחד מהניקניימס, ומשם הדברים יזוזו.
אם אני אעשה איזה משהו כזה, שבזמן שאני מאכיל את החתול, אני גם אפנה לסקופ נקודה פט, נקודה ניקניימס. תודה. סקופ נקודה פט, נקודה ניקניימס, ואני יוסיף לסוף המערך הזה ניקניים חדש, פוצי. אז אנחנו נראה שכאשר אני עושה כאן רפרש, ומאכיל את צ'רלי, הוא מקבל ניקניים חדש. לא הייתי צריך לעשות שום דבר בשביל זה, זה נעשה באמצעות מנגנון ה-Watch של Angular. אם אני אלחץ עוד פעם, אז תהיה לו בעיה, מכיוון שאפילו אנחנו אולי נראה אותה בקונסול. כן, הוא יגיד שאין לו, יש לו בעיה עם דופליקייט. אנחנו יכולים לפתור את הבעיה הזאת באמצעות track by, איזשהו תוספת ל-ng-repeat, שבו אני אגיד לו מה ה-ID של ניקנה מסוים, או לפי מה לעשות לזה tracking, ואז לא תהיה לו בעיה עם duplicate. אוקיי. שאלות נוספות על זה? כן. כן. אתה צודק. יש פייר באג, זה כלי מצוין, ויש את זה. היתרון העיקרי כאן ב-Developer Tools זה החבר הזה, קוראים לו בטרנג, זה extension לחום טולס שמאפשר לי לראות את כל המידע שאני צריך לראות, למשל, מה קורה כאן מבחינת פרפורמנס, מה לוקח לי הרבה זמן וכולי. את כל הסקופים שקיימים לי כרגע על המסמך, והנושא של סקופים זה נושא נושא מאוד מאוד חשוב בעניין הזה של אנגולר. אקספשנים יש בקונסול, והאקספשנים קשים לצפייה, זה חלק מהמצב. בדרך כלל הסטאק, הכל סטאק יכיל המון פונקציות אנונימיות, אתה לא יודע מה קורה שם, כן, מאתגר. יש מאמר מאוד מוצלח, מי שרוצה להעמיק בעניין הזה, תחפשו בגוגל make your own Angular. זה מאמר שמראה ממש איך Angular בונה את הסקופ שלו ואיך הדבר הזה עובד. בעיקרון יש שם הלולאה, שהלולאה הזאת ממש עוברת על כל הוואצ'רים. זאת אומרת, נסביר את זה, ברגע שכתבתי את הדבר הזה, נוצר כאן וואץ'. מונסטר, כן, כי ברגע שמונסטר נקודה פאוור משתנה, החתיכת דום הזאת צריכה להתעדכן. אז יש כאן וואץ' שנוצר באופן אוטומטי מאחורי הקלעים. בלולאת הדייג'סט של אנגולר עוברים על כל הוואץ'ים ובודקים האם הם השתנו. זה אומר שבכל וואץ' יש לו את ה-last value שהוא שומר ואת ה-current value, והוא בודק אם היה שינוי. אם היה שינוי, הוא מפעיל את פונקציית ה-listener המתאימה. אתם יכולים לעשות וואץ' בעצמכם. אני יכול לקחת את הסקופ, את הסקופ שלי, ולהגיד עליו דולר סקופ נקודה דולר וואץ', לתת לו איזשהו ביטוי, ולהגיד ברגע שהביטוי הזה משתנה, אני רוצה לדעת מזה. הנושא הזה של הוואץ'ים הוא העקב אכילס של אנגולר. כאשר אני מציג דף שיש בו המון דאטה, רשימה, ברגע שאני חוצה את גבול ה-2500 וואץ'ים, אני מתחיל להרגיש את זה בבראוזר. תלוי במחשב, תלוי בזה, אבל ככלל אצבע, 2500 וואץ'ים בדף, זה מתחיל להיות כבד. יש לזה כמה וכמה פתרונות חשובים, חלקם קשורים לחוויית המשתמש. האם אני רוצה להציג 2500 נתונים למשתמש, או עדיף שיהיה לי איזשהו פייג'ינג וכולי, ואז זה פותר את הבעיה. ספרייה מאוד חשובה בהקשר הזה, נקראת Bind Once. זו ספרייה שפלא גדול שאנגולר עוד לא ימצאו אותה פנימה באיזשהו אופן, אבל היא מאפשרת להגיד, אני רוצה לעשות כאן watch. בסופו של דבר, כאשר אני מקבל אותם מוכנים וכולי, הם מתנהגים אותו דבר, הם משמשים לאותה מטרה. ההבדל היחיד זה היכולת שלי לקנפג אותם בשלב הקונפיגורציה. זאת אומרת, ראינו שבאפ.js שלי, אני למשל כאן מקנפג את הראוט פרוביידר. אני לא יכול לקנפג את הראוט, אני יכול לקנפג את הראוט פרוביידר. כי אם האפליקציה כבר רצה, זה מאוחר מדי לקנפג ראוטינג. אז אם אני כותב provider, אני כותב את זה כי אני רוצה שיהיה אפשר לקנפג אותו בשלב הקונפיג. Angular seed זה התחלה טובה, min stack זה התחלה גם מאוד מעניינת, אם אני הולך כל הדרך עם node וכולי, אבל כן, Angular seed זה נקודה טובה להתחיל. היום כמעט כל דבר שאנחנו מפתחים במיסטר ביט הוא באנגולר,
אנחנו מאוד אוהבים, נהנים, נתקלים גם בבעיות. אולי יצא יותר מדי ורוד, יש בעיות, יש מה להתעסק שם. טוב, תודה רבה לכם. סליחה, סימנו לי שאני סיימתי. תודה.